ודיברתי היום עם חוקרים. הייתי בפגישה שאורגנה על ידי בני ההורינגה. בני ההורינגה, גם קורבנות של פיגוע רצח שקרה במיינמר. והיום הם אורגנו עצרת בינלאומית מכוונת למען פלסטין ולמען עזה. ועל זה היה דובר מעזה, איש אקדמיה, יחד עם אנשי אקדמיה אחרים שכן מתמחים ברצח עם, כולל אקדמיה עם יהודים. והם אמרו שפעולות של ישראל בעזה הם דוגמה מספר לימוד רצח עם, הדיומינציה של הפלסטינאים, והם סיינו, במיוחד אנשי האקדמיה מעזה. הוא אמר זה ייחודי, ראינו רצח עם נוראים בהיסטוריה, בקונגו של העם הארמני, של השואה הנאצית ביהודים. וזהו פרק נוסף בהיסטוריה הפעילה של רצח עם, מה שמצפה עכשיו נגד תושבי עזה.